מספיק שהמחבל היה מחליט לירות בקריאה, או לירות קצת יותר נמוך, אנחנו כולנו היינו מקבלים את הכדורים בגוף שלנו. אני במזל חיה, כי גיא פשוט שכב עליי בגופו והגן עליי, וזאת הסיבה היחידה שאני פה. זוכר שיצאנו מהקונטיינר ואני מסתכל מסביב ורואה את הזוועות האלה, את המראות האלה. השאלה הראשונה שהייתה לי זה במה אני יותר טוב מכל הילדים היפים האלה? ריטה וגיא, נכון? ריטה וגיא, כן. אתם הייתם בתוך הזוועות, בפנים, במסיבה, נכון? נכון. ואתם עכשיו בריאים שלמים, יושבים כאן, קודם כל חשוב... תודה שהסכמתם לדבר איתנו. וזה הילד שלכם. נכון. הוא היה בבית בזמן שאתם הייתם במסיבה? כן, נועם היה בבייביסיטר אצל סבא וסבתא באשדוד, שככה דאגה שנוכל ליהנות כמו שצריך. ואחותי עבדה בפסטיבל, זה הייתה איתנו גם, שברוך השם יצאה בריאה ושלמה גם מהתופת שם. אתה רוצה להתחיל לספר איך הגענו למסיבה? מה היה כל כך מיוחד בה? אז באמת הייתה התארגנות למסיבה גדולה, הפקה בינלאומית מברזיל, שעשתה פה איזה שיתוף פעולה והביאה פסטיבל גדול לארץ. הגענו ביום שישי ב-10 בערב, ממש בין הראשונים. לפנינו ממש בכניסה, הקמנו קנטה, אוהל, מקום נעים לשבת בו. והספקנו עוד לרקוד קצת וליהנות, ואפילו ללכת לישון כמה שעות ולהתעורר ב-4:30 בבוקר. שתינו קפה, התחלנו לרקוד וליהנות, ולקראת זריחה ראינו שיש מעלינו מטר של מאות טילים. זה היה תלוש מהמציאות, אנחנו במסיבה, בווייב של ריקודים וזריחה יפהפייה, ופתאום אתה לא מבין בכלל, לא ראיתי כזאת כמות של טילים, זה פתאום מאות טילים. זה אפילו נראה כמו זיקוקים בהתחלה, זה היה כזה וואו, מה... זה כל כך עשן בשמיים, כל כך הרבה פיצוצים, שזה... תודה. לך תקרא את הברכה. כאלה ממש זיקוקים פיצוצים, אתה לרגע, אתה יודע, גם עם הבומים של הסאונדים, של המוזיקה, אתה לא באמת מצליח להבחן את זה, אלא אם כן אתה מסתכל לשמיים. כאילו, אנשים היו בשוק שזה מה שקורה, כי לא הבינו למה עצרו את המוזיקה, כי מאיפה שזה בא, ואיפה שהייתה הרחבה, כשאתה נמצא ליד הרמקולים, הרבה מאוד בליינים לא הבינו עד שלא באו אליהם ממש קרוב, ואמרו להם, אין מסיבה, זהו, סגרו את המוזיקה, סעו הביתה, המשטרה הייתה באטרף שם, כל המאבטחים שהיו שם. זה כאילו מעניין, כי זה היה בהתחלה המסיבה הכי שמורה, יש לך מלא שומרים והבטחה בכל מקום. כאילו ברגע שהמסיבה סגרו את המוזיקה, ויש טילים ויש צבע אדום, טוב, כל אחד לעצמו, כאילו לא ראיתי שם איזה התכווננות, כמובן שהם לא ידעו מה קורה, אבל לא הייתה איזושהי התכווננות, אוקיי, קורה כאן איזשהו מקרה, בואו ננהל אתכם כמו שצריך. אז היה כאוס ממש גדול, כאילו אנשים רצו על נפשם, ממש כאילו המחבלים כבר היו, ממש אנשים, וזה היה טילים, זה היה לנו מוזר, אמרנו מה, אנחנו אשדודית במקור, אחותי גם, גיא מחיפה, לא בקלות אתה מפחיד אותנו עם טילים, אז אנחנו אמרנו שהכי טוב והכי נכון להישאר בשטח, זה שטח פתוח, יש טילים, אם צריך רצפה להישכב עליה, לא רצינו להיות חלק מה1,000 פלוס מבלים שהשאירו את הציוד שלהם חדש, טיקטים ככה, השאירו הכל וברחו, ממש המשטרה מאוד הלחיצה, המאבטחים שם וזה. ואנחנו ישבנו ממש ברגוע. נשענו, הסתכלנו על העדיין, 7 בבוקר, כן?
תחילת היום. בשלב הזה היו רק טילים? עד 7 היו רק טילים. אתם החלטתם להישאר, לא לברוח כמו עם כולם. כן. אמרנו, אנחנו מקסימום תכף יתפנה שם, כי חייב להיות פקק בסוף, כי זה שטח קורקר, אתה יודע, אתה לא ישר בכביש, הכנית בחנייה רגילה. אתה נוסע בתוך השטח, כמה זמן נסענו? 10 דקות, רבע שעה, רק עד שהגענו לחניון, איפה שאתה מחנה. ואנחנו, האמת, הגענו בגלל שאחותי, עדן, עבדה באירוע, מ-10 בלילה, והאירוע התחיל רק ב-11, זה יצא שהגענו מוקדם, אז הכננו מאוד מאוד קרוב לכניסה של המבלים, אבל מאוד לא ראינו ברכב כפוטנציאל למשהו בטוח להיות בו בטילים ובפקק. אתם ישבתם להתייעץ ביניכם? החלטתם את זה ביחד, שאתם תישארו ולא תברחו? ישבנו בקנטה. כאילו כבר לא הייתה קנטה, נשאר, כאילו כבר ארזנו הכל. עוד לפני שהרזנו, יש מלא טילים מעלינו, אנחנו מבינים שעכשיו אם אנחנו בפקק מלא רכבים זה יותר מסוכן. אם משהו נופל יכול להיות פיצוץ, צריך להיות בשטח פתוח, בדיוק איפה שאנחנו נמצאים. אז אנחנו מודעים לזה שלא יקרה לנו כלום. כן, גם כאלה שהיו מאוד בלחץ לנסוע, אמרנו להם, כאילו רגע, תמתינו, גם ככה יש שם פקק, יש לי כאלה שקצת איבדו את זה, והאמת שהייתה כמות לא מבוטלת של אנשים שנשארה שם, לדעתי, היו לפחות כמה מאות מבלים שחשבו כמונו ונשארו שם עד הסוף, הרבה מהאנשים שנשארו היו בעצם צוות רפואי, אמבולנס, היה את החפ"ק, היה את העזרה הראשונה לכאלה שנבהלו מהטילים, כאלה שהרגישו לא טוב מהלילה, כי בסוף המסיבה התחילה ב-11 בלילה. אז יש אנשים מסוימים שבשבילם 6 בבוקר זה כבר היה שיא המסיבה. ולא כל אלו שנשארו איתכם ניצלו, אבל. נכון, נכון. אז בעצם באמת כשפתאום ישבנו, אנחנו, כמו שאמרנו, היינו ברגוע, האמת שאפילו ראינו באמת בעצם לידינו, בזמן שאספנו את הציוד שלנו, היה את אריק והבת שלו רות, שרות היא נכה אתם ראיתם את אז הזוג הזה? ראינו אותם ממש לידינו, האבא בטרנקילו שלו הורס את הדברים, ואני הייתי כאילו באמת בשוק. מאיך שהוא, כמות דברים שהוא הביא בשביל הבת שלו ובשבילו, כדי שיהיה להם את הקנטה המושלמת, שיהיה לה הכי נוח פוף כזה ופוף כזה וכיסא חשמלי, ואני באמת לא הבנתי שהאדם אחד מרים את כל הדבר הזה, אז כמובן שם משכתי את גב החולצה, אמרתי לו בוא מהר, בוא נעזור להם להעמיס את כל הדברים לאוטו, והוא כזה, אל תדאגו, אני נסתדר לבד, ובאמת ראינו אחר כך שהוא חיכה ברכב, זה רכב גדול, זה רכב עם בן אדם נכה בפנים, אז אתם יודעים, זה לא רכב שטח ברגיל, אז ממש ראינו אותו מחכה באמצע הרחבה לתזוזה, בערך כמונו, אחרי שהוא כבר העמיס את כל האוטו. בשלב הזה כבר הבנו שמשהו רציני מתחיל לקרות, כי בערך בשעה 7:30, אחרי שהמון מבלים עזבו את הדברים שלהם ונערו לרכבים ורצו לצאת, אחד החברים התחיל לצעוק שם שירו באח שלו בתחנת דלק. ולא ידענו אם זה אמיתי, אם זה סתם מישהו שנכנס לחרדה, אם זה סיפור, אם זה סתם... לא מבינים רגע את הגודל של האירוע הזה. וזה השלב שבאמת גם אחות של ריטה ישבה איתנו ועוד כמה אנשים נוספים, והם החליטו שהמקום הכי בטוח זה ללכת לחפ"ק. בצד השני זה היה מתחם גדול עם כמה כניסות ויציאות, אז זה היה את הכניסה של הכרטיסים, איפה שכולם נכנסו, איפה שהכננו, והצד השני של המתחם היה את החפ"ק, היה שם המון... כל העזרה הראשונה שם הייתה. המון אנשים שקצת איבדו את זה, שהיו בסטרה ולא ידעו איך לקבל את הטילים ואת הלחץ שיש שם. היינו שם בערך 2-3 דקות וראינו רכב גולפקר כזה מגיע עם 2 פצועות ירי, פצעים מרובים. וואו, זה היה... שמענו יריות מולנו מתקרבות. מאיפה שהגיע הרכב בעצם עם הבחורות האלה, ולמרות שהיה שם חפ"ק ועדיין כוחות ביטחון, הערכתי שזה המקום הראשון שיפגע. ואמרתי לריטה ולאחותה שיש בצד השני של המתחם, יש עוד קונטיינר כזה, אבל הוא רחוק יותר.
באמת התחלנו ללכת לכיוון הזה, באזור 8 בבוקר הגענו לבודקה של הכרטיסים. עוד ישבנו על כיסאות, חשבנו מה עושים, קיווינו שזה יהיה רחוק ולא יתקרב, עוד לא הבנו. זה היה יריות בשלב הזה רק מצד אחד. בשעה 9 האש התחילה להתקרב, אנחנו שומעים כבר אש מאוד מאוד כבדה, המון סוגי נשקים, כל סוגי הפיצוצים שאפשר... ובנוסף לזה, בו זמנית גם ממשיכים הטילים, אז אתה גם לא ממש באיזושהי הבנה לאיזה כיוון בכלל יש לך... מי חשב על כיוון בכלל? כאילו מבחינתנו כרגע זה לחפש מחסה שלא יראו אותך, בכלל לא קלטנו שאנחנו נכנסים לקרוון עם 8 חלונות, כן? זה כאילו, זה קרוון של הכרטיסים, זה לא סגור, זה לא הרמטי, יש דלת שננעלת, אבל יש 8 חלונות, כשמכל צד יש בר כזה של 30 סנטימטר, ששמו עליו את הקורא כרטיסים, כשרק הגענו לאירוע. סתם היו שם שאריות של בקבוקים, מקום הכי, באמת, אם אתה באמת עוד פעם חוזר לשם, לא יודעת אם זה המקום הראשון, לבחור בו כשאתה בלחץ, או כשאתה מנסה להתחבא מיריות, או ממחבלים שיבדקו כל מקום, למצוא שם אנשים חיים. ואז בערך בשלב הזה, דפק לנו על הדלת גל, בחור שהיה איתנו בבעלה אדירה, כאילו ראינו עליו שהוא פשוט בורח, כמו מאש, ופתחנו לו את הדלת, והוא ישר נשכב על הרצפה, כמובן כולנו כבר 4 בעצם, שקובים על הרצפה, פתאום דפיקות על הדלת, אתה מקבל, אתה יודע, קיבוץ, אתה מפחד שזה המחבל עכשיו מגיע, או מי שזה לא יהיה, ואלה היו בעצם עוד 2 בחורים ישראלים, מיכאל ותומר. איך ידעתם שזה ישראלי? אתה רואה, זה ישראלים, הסתכלו בחלון, כאילו ראו אותנו, ישר פתחנו את הדלת, נעלנו, והשתתחנו כולנו, כאילו 6 אנשים, זה קרוון של מה, 2 מטר? זה לא 3 מטר, זה משהו כאילו קטן, זה לא באמת, אין שם איפה להסתתר, מספיק שאתה רק ככה עושה לתוך החלון, ואתה תראה את הראש שלנו, או את הרגליים, ואם תבוא בחלון שממול, אנחנו חשופים לחלוטין. וברגע שהם נכנסו פנימה, כאילו יצא מצב שתומר היה האחרון שהסתכל מתוך החלון, והוא ממש ראה טנדרים, כאילו מגיעים, ממש ראה כוחות מגיעים מהצד הזה לכיווננו, ואתה שומע את זה יותר קרוב, אללהו אכבר, והתבחל יהוד, וכאילו זעם, אתה שומע, אתה מרגיש, וזה מתקרב אליך, והדפיקות של כולנו באטרף, ואנחנו משכנעים אחד את השני להשתין, כי הדבר היחיד שיושב עליך שם, זה שאתה חייב פיפי עכשיו מהלחץ, ואתה, מה עושים ברגע הזה? כאילו איפה משתינים? אתה לא זז מילימטר, אני חושבת שאחותי הייתה כבר במצב של בכי, של כאב, כאילו בעצם מהבוקר, זה, אתה יודע, זה תופס אותך, ופשוט כולנו הרגענו אחד את השני שם, שזה בסדר להשתין על עצמנו, ופשוט לשכב שם ככה, בתוך השלולית של עצמך עם הפחד הזה. בשעה 9:30, היריות כבר היו מאוד מאוד קרובות, עברו מעלינו לידינו, 9:30 ריססו את הקונטיינר שבו התחבאנו, כדורים התחילו לחדור, אני זוכר שהרגשתי שחטפתי משהו, והסתכלתי ככה הצידה וראיתי שמשהו פילח לי את הצד בבטן, וכמובן לא יכולנו להוציא הגה, כי הם קרובים. הם ממש זה היה מרחק אבל... של מטרים מאיתנו. אתה נמצא אתה יודע, אתה שוכב, אתה נמצא בתוך מקום כזה של אימא, כאילו, אתה יודע, יש איזה שקט כזה שאתה אומר בבקשה, שלא, אתה שומע את הוויום של כל הכדורים, כל עוד אחד ועוד אחד, ופוגע בברזל הזה, פוגע שם, ופתאום זה מגיע לקרוון שלנו, זה ממש עלינו, אתה כאילו מרגיש את איפה שאתה נמצא, ממש רועד, אתה מרגיש את זה נכנס, ואני לא יכולה להעביר לכם את הדבר הזה של השקט, של השנייה אחרי שאתה עוד נושם, אתה קולט שרגע שנייה כולנו עוד נושמים. רגע, אתה צריך פיפי? פה? שירותים? רגע. סליחה.
מטורף. כן. אתם סיפרתם את זה כבר הרבה פעמים, את הסיפור הזה? כן. כשקיבלת כל את פעם זה... סליחה, כשקיבלת את הכדור, אתה הרגשת כאב באותו רגע, או שאפילו הכאב זה כבר לא היה דבר שהרגשת? הרגשתי כאב. בשלב הזה חשבתי שהפציעה היחידה שלי זה מהרסיס. זה היה רסיס שפתח לי את הצד של הבטן. הסתכלתי וראיתי רק את זה, ואחרי כמה דקות ראיתי שהתחתונים שלי רטובות, וככה מסתכל ואני רואה שיש 2 חורים בתחתונים, ואני מסתכל ואני רואה שיש לי עוד 2 חורים, ואני אומר לריטה, טוב, זה אולי נכנס ויצא, אני בסדר. לשאלתך, זה לא כאב כמו שחשבתי שזה יכאב. גם האדרנלין שלך והפחד והכל, ואתה חותם את הכאב. אז עדיין כאב, עדיין הרגשתי שזה שורף בפנים. אבל, וכמובן על הדופק ונשימות מהירות, אבל הצלחנו לשמור על שקט. עם כדורים בבטן וברגל וזה, מצליחים לשמור על שקט, הגוף עזר, זה לא כאב כמו שחשבתי. זה לעצור את הצעקות. כן, אי אפשר לצעוק. מקסימום אפשר לנשום קצת יותר מהר וככה לפרוק את זה. ידעת שאם אתה תצעק, אתה יכול לסכן את כולם או משהו. הם סביבנו, הם מקיפים אותנו. זה היה בשעה 9:30. הלכת את מיקרופון עוד לשם. סליחה. מקווה שזה לא שמע. בשעה 10:30, אחרי שיש המון מתחים כל הזמן, במשך שעה מקיפים אותנו, ואנחנו מבינים, אנחנו שומעים ירי מכל הכיוונים, זה מגיף אותנו. ב10:30 אנחנו כבר לא שומעים יותר דוברי עברית. לרגע יש שקט, אין יותר חילופי אש, ומתחילים לשיר שירים בערבית ואללהו אכבר, והם נשמעים כמו להקה של תנים של מאות שמקיפים אותנו מכל מקום. הם מטרים ספורים מאיתנו. כביש גישה שהיה צמוד אלינו, הכניסה של הרכבים, מרחק שבערך 4 מטר מאיפה שהיינו, עברו שם הטנדרים שלהם עם RPG ואוטומטים, והם פשוט במשך שעתיים, מ10:30 עד 12, בערך עד 12:30, הם עשו וידואי הריגה. מטורפים. פוצצו הכל, אם זה פחים, אם זה מקררים, זה שירותים. לא ברור איזה נס, איזה גודל של נס היה שם שלא פוצצו את הקונטיינר הכל כך גדול ולבן ובוהק הזה, שהם היו כל כך קרובים אליו. בשעה בערך 11:30, מחבל ניסה לפתוח את הדלת, והדלת הייתה נעולה. כולם היו ככה עם הראשים למטה, ואני רואה את הצל שלו עובר בצד אחד של הקרוון, אנחנו מתחבאים למטה, ואני רק מתפלל שלא יעבור לצד שני, להסתכל מהצד השני. ועוברים 2 שניות, והוא מגיע, והעיניים שלנו מצטלבות אחד בשני. הוא ככל הנראה לבש מדים, איזה מעיל של קצין, של שוטר, מעיל כחול. ריטה הרימה את הראש, שאלה אותו כוחות הביטחון. לא, ממש חשבתי שזה כוחות הביטחון, כן? כאילו היה לו מעיל כזה של הנגדים של לא יודע אם זה חיל האוויר, אבל כזה, או של משטרה, אבל כחול עם כזה המשולש הפתוח פה בצד, זה נגד. אני מבחינתי רואה את זה נגד, יש גם נגדים שהם לא ישראלים, הם אזרחי ישראל. אז ישר שאלתי אם הוא כוחות הביטחון, כי היה לו גם קשר כזה, אפילו הייתי באיזושהי התרוממות כזה של כוחות הביטחון, כאילו עוד שנייה נתתי בו את התקווה, ובעלי שם באותו רגע מנחית אותי, זה כוחות ביטחון, זה מחבל, מה את לא רואה? כאילו ככה. הוא ישר אמרנו, מאני, טלפון, ככה לא יודעת מה הפואנטה שלו לדבר באנגלית, אבל דרש שניתן לו פשוט את כל מה שיש לנו. מהרצפה ככה זרקנו לו למעלה לבר שמולנו שייקח הכל. גיא ככה מחזיק את הידיים, מתחנן על נפשו שיחוס עלינו, כי הוא פשוט יכול לקחת עכשיו רובה, פשוט לרסס אותו, מה עוזר לו שנשאר בחיים? ובלעה אותו האדמה, ממש. בן אדם
נעלם. לא שמענו אותו מוציא פיפס מהרגע שהוא זז מהזה, לא שמענו... אתם יודעים, מחבלים מתקרבים יותר קרוב. כלום. נעלם מפני השטח, שזה... זה הזוי, כי אתה, זהו, מאותו רגע שהוא לקח לנו את הדברים, אמרנו, סופנו קרב. אנחנו עוד שנייה, מישהו בא להוציא אותנו מפה, לרסס אותנו, לוודא שלא עבד להם. האדם מכשיר קשר מולנו, ואנחנו מבינים שזה עניין של שניות עד שהם חוזרים, או לזרוק רימון, או לחטוף אותנו, או... כל הסרטים עברו בראש. אנחנו מבינים שזה שניות, ואני כל הזמן חושב מה לעשות. הרכב נמצא 15 מטר מאיתנו. האם לצאת הרכב, האם לצאת לבד ולחזור, האם שנמצא כולנו. ואני מבין כל הזמן שאם אנחנו, מי שיוצא החוצה מת, יש מאות מחבלים מסביב, ואני אומר, הסיכוי היחידי שלנו זה אם עכשיו יגיעו איזה כוחות ביטחון או איזה מסוק יוריד גובה, עברו מעלינו מסוקים, אף אחד לא הוריד גובה, אף אחד, לא היה שום כוחות שלנו במשך שעות. אני אומר, אם רק מסוק יוריד גובה וטיפה יסיט אותם, אולי איכשהו. וכמו שריטה אמרה, הוא לקח... אני אסף את הטלפונים ואת הארנקים ונתתי לו את זה, והוא פשוט נעלם. אני לא יודע מה השיח את דעתו, מה קרה, אבל הוא לא חזר. הסתכלת לו בעיניים, ניסית להתחנן אליו? איכשהו נעמד מולי ואמרתי ריטה שזה לא כוחות הביטחון, שזה מחבל. אני נתתי תפילה כזאת בכל הכוח, זה ממש לא היה אליו, זה היה לאלוהים. ואז הוא פשוט שמר את הסוד שלכם. מה שמאוד מפתיע, כי מחיר של אייפון אנחנו כולנו מכירים, אבל מחיר של יהודי זה $10,000 ובית. אז זה בהחלט וואו, השעות האלה של ברגע שהוא לקח את הטלפון ונשארנו, אני לא יודעת לכמה אנשים וכמה פעמים שלחנו את הלוקיישן שלנו, מהרגע שבעצם נכנסנו לתוך הקונטיינר. אני אגיד שזה יותר כזה, נהיה יותר, לא רצינו להלחיץ בעצם את המשפחה, אז אנחנו בהתחלה לא שלחנו הודעות, לא להורים, לא לאף אחד, כי מבחינתנו הם עוד לא יודעים כלום, אין מה לכתוב, מה נכתוב, אם יש מחבלים שבאים להרוג אותנו, מה נכתוב לה? כאילו מה יעזור שאני אכתוב, עד שבעצם כל הקרוון ריססו אותנו, והיה את גל שקיבל שתי יריות בברכיים, ואחותי עדן רק מנסה להרגיע אותו, והיא לא מכירה אותו, כן? אנחנו נכנסנו, אנחנו לא מכירים את הבחורים האחרים שנכנסו, היינו זרים, מה זה, אין זרים בטרנס, אין זרים בשבט הזה, ובקהילה הזאת שמגיעה למקום כזה, אף אחד זה, ועוד במצב כזה, כמובן שמבחינתנו הם עכשיו האבא, אמא, האחות שלנו, ואנחנו שמה, שוב, זה גם צריך לזכור שיש אחד שרוצה לצאת, אחד שאומר לא, אחד שרוצה להשתין, זה יוצר איזה משהו תחת הפחד ותחת הלחץ הזה. והכמות ששלחנו לוקיישן ומיקום ולקחו לנו את הטלפונים, פתאום נהיה שקט, התחלנו לשמוע הליקופטרים באוויר. כל הליקופטר שאתה שומע, אתה אומר, בהם להציע אותנו, זהו, הנה הם באים, ואתה מתפלל שהם ינמיכו גובה, שנשמע אותם יותר חזק, הנה זהו, הם עכשיו הורגים אותם מהשמיים, הם בטוח עכשיו זה, והוא הולך, וההליקופטר נעלם, ועוד פעם אתה שומע על הוואקבר, ועוד פעם אתה שומע יריות, ואני חושבת שלפרקים, אנחנו ממש נרדמנו, אני חושבת אתה יודע, הגוף שם אותנו באיזושהי פוזיציה של להוריד, אני לא חושבת שהפסקתי לרעוד, מהרגע שראיתי את הבנות עם היריות שם ליד החפ"ק, לא הפסקתי לרעוד, באמת, עד הרגע שהגיעו החיילים, ונתתי חיבוק לחייל. אתה פתאום שומע, אחרי שאתה שעתיים בשקט, בדממה, אתה שומע, חולצה לבנה, בורח, יריות, אתה אומר, רגע, זה העברית? אתה כאילו גם קצת הוזה, שאולי שמעת, לא שמעת, ואז אנחנו שומעים 50 מטר, 20 מטר, זה היה כנראה כמה שהם היו קרובים מהקרוון שלנו. לא יודעת בדיוק לאיפה הם, פשוט ישר אחד הבחורים צעק הצילו,
אני בתחושה שלי ישר הרגשתי שזה ישראל, כאילו שזה כוחות שלנו, הרמתי את הראש ויכלתי למות, כן? זה יכל להיות מחבל שמשחק אותה. ולראות את 3 חיילים האלה שעמדו אחד אחרי השני, מחפים אחד על השני, בודקים בכלל, לדעתי, הם אולי אפילו בדקו אם יש בשם המחבלים שמסתתרים אחרי שהם נכנסו. ולצעוק להם, ישראלים, ישראלים, אתה יודע, אתה גם... זה היה רגע הזוי. זה היה התודעה הזאת, באותו רגע שאתה בולע את הרוק ומבין שאתה רגע שנייה יכול להפסיק לפחד, ואתה יכול... הוציאו אותך, זה באמת קורה. הם מצילים, והם באים, והם מגנים עלינו, והם השתלטו על כל השטח. אנחנו רק אחר כך הבנו את כמות המחבלים שהייתה, שזה מטורף שהם הצליחו בכזה זמן להצליח להשתלט עליהם, ולבוא להוציא אותנו משם בשתיים. כאילו לנו זה הרגיש כמו נצח, אבל ימים אחר כך הבנו שהשואה שקרתה שם הייתה... הלוחמים נכנסו, הם נכנסו רק 8 לוחמים לכל השטח הענק הזה של הפסטיבל, שזה רדיוס של קילומטרים שנפגע, ויש רכבים וגופות בכל עבר ומחבלים. גם שחילצו אותנו באזור 2 בצהריים, גם אז היינו תחת אש. לא היה איך לחלץ אותנו, לא היה אמבולנסים, לא היה כוחות מספיק גדולים. אני שהייתי מוגדר שאני צריך פינוי מיידי בגלל כדורים בבטן, אז גם אז לקח 1.5 שעה עד שהצליחו לפנות אותי. 2 לוחמים בפרייבט ברכב פרטי שהצליחו וניסו להניע שם רכבים כאלה שנשארו לראות במה אפשר להשתמש. המחדל פה הוא במשך שעות היינו לבד. וגם שנכנסו לוחמים, נכנסו רק 8 לוחמים, המחבלים פשוט בשלב הזה, רובם כבר המשיכו הלאה ללוקיישן נוסף. ברגע אבל זה שיצאנו... אומץ מטורף שהם לקחו על עצמם, הם לקחו החלטות בעצמם, להיכנס לשטח הזה עם כל הסיכון. אני שמעתי שלא נתנו לחיל האוויר להרים מסוקים ומטוסים במשך 7 שעות, והשני מסוקים כנראה אלה שעברו מעלינו, זה טייסים שהפרו פקודה וטסו ועזרו וחילצו אנשים. 2 המסוקים היחידים. אבל שום דבר, אני חושבת, לא הכין אותנו לרגע שיצאנו מהבודקה. כאילו המקום הזה של להיות זה שמסתתר, והיו את אלה שברחו, והיו את אלה שהיו בתוך היער, אבל כשאתה יוצא, מתוך הדבר הזה, ואתה באותה נשימה שיש לך את באמת הצילו אותנו, רגע יש פה מישהו שיגן עלינו עם נשק, ואז לצאת לראות את מה שהיה שם, בעיניים שלנו, להבין שכל מה ששמענו, הם השתמשו בכל היריות האלה, על אנשים, כמות האנשים, כמות המוות שאנחנו ראינו שם, כשיצאנו מהקרוון, זה היה בלתי ניתן להבנה. זה כאילו לא להאמין שהילדים האלה לא חזרו משם להורים שלהם. כאילו, הצורה שאתה רואה את האנשים זרוקים שם, איך כאילו, אתה אומר, מאיפה פגעו בהם כדי שהוא ככה יגמור, מה עשו, כאילו, אתה רואה את הנבזות ואת כאילו גם בהרג היה אקסטרה. זה לא היה... יופי, הוא פגוע. אתה ראית התעללות בגופה. אתה פשוט ראית שלא הספיק להם כדור אחד. ולעבור ליד הגופות האלה, כי פה החפ"ק, ופה הם מגנים עליך, ופה אוטו נשרף, אז אתה נשאר באיזה רדיוס, שאתה מחכה שיפנו אותך, וברדיוס הזה יש מלא מתים. כאילו סביבנו, בזמן שחיכינו במשך 2 שעתיים, שעוד יוציאו אותנו משם החוצה לבתי החולים, ובכלל מהשטח, אתה עובר בין גופות. זה מה שאתה רואה, אתה מסתכל ימינה, יש גופה, מסתכל שמאלה, יש גופה, פח אשפה שלם בגופות. כאילו קונטיינר ענק של גופות שנשפחות ממנו, כי הם זרקו להם רימון או משהו לבפנים. זה היה, אני חושבת שזה באמת מבחינתי הדבר שגמר אותנו.
לצאת משם כמו, וואו, הוציאו אותנו איזה 13 אנשים על טנדר מאחורה, ממש הרגשתי אני לא יודעת איך לתת לזה איזה תיאור, ש13 חבר'ה שניצלו, יושבים ביחד אחד על השני, מתחבקים בתוך מאחורה של טנדר פתוח, והנהג נוסע רק בשיא המהירות, אנחנו עוד שנייה עפנו מהטנדר רק כדי להוציא אותנו משם, ואני חושבת שהייתה סיבה מאוד טובה שיעשה את זה, למה כל היציאה החוצה זה היה סוף העולם, זה היה נראה כמו סוף העולם, לגמרי. אתם מסתכלים על הגופות, אומרים זה יכול להיות אנחנו בעצם, אנחנו היינו שם שעתיים. אני חשבתי שהרגו את כולם. כל מי כאילו לא ידענו באותו שעה שהיו כאלה שברחו מהמכוניות וקלטו. אני הייתי בטוחה שכל המכוניות שאנחנו רואים, היו מכוניות שרופות, היו מכוניות מאוחות, כי אתה אומר, עם מה הם באו? איך מואחים רכב? מה זה הדבר הזה? כמויות של מוות. אז אתם מגיעים, ממשיכים הלאה? אני זוכר שיצאנו מהקונטיינר ואני מסתכל מסביב ורואה את הזוועות האלה, את המראות האלה. השאלה הראשונה שהייתה לי זה, במה אני יותר טוב מכל הילדים היפים האלה? אוקיי, מובהק שאלוהים היה איתנו ושמר עלינו בכל כך הרבה הזדמנויות שונות. אחרי זה אנחנו רואים במצלמות ההבטחה כמה המחבלים היו קרובים אלינו ועברו עם נשקים שלופים ורק לא הסתכלו אחורה. ועוד 3 פעמים בזמן שהיינו בקונטיינר ניסו לפתוח את הדלת ורק לא הסתכלו מהחלון. הנס היה מובהק לחלוטין. והשאלה הראשונה שלי, במה אני יותר טוב? למה היית איתנו? למה שמרת עלינו? והתשובה שצפה לי, התשובה שקיבלתי זה שאני לא יותר טוב מאף אחד מהם. פשוט לכל אחד יש את התפקיד שלו. והצורה שאני רואה את זה, זה שכל האנשים המדהימים האלה, הם היו הקטליזטור, הדבר שיביא לסוף הרוע הזה שאנחנו רואים. ההתנהלות שם הייתה, הייתה שם בחורה שהיא בכלל בליינית, שהיא בעצם גם אחות, הולכת עם נעל אחת, כן, נעל אחת, לא, השמלה שלה חצי קרועה, עושה לכולם, מכניסה להם לווריד, כדי שיהיה להם, אם צריך, אם הם עמדים נוזלים, זה היה, וואו, הצורת תפעול שם, של מי שנשאר ומי שצריך, סך הכל 50 ניצולים, 50 ניצולים מהשטח של המסיבה עצמה, שהצליחו להתחבא בשטח, ולא למות. אני ראיתי שם בנות עם, באמת, הכמות חורים שהיו בכל מיני אזורים בגוף לאנשים, שאני ממש מקווה שכולם נשארו בחיים, ממי שראינו שם, אתה לא מצליח להקל על זה, שזה באמת אמיתי. ביציאה שלי מהשטח, אז היינו ברכב פרייבט עם 2 לוחמים מקדימה, עם נשקים מוכנים, ואני ועוד 2 פצועים במושב האחורי. וכמה שהמראות היו נוראים, לא יכולתי שלא להסתכל על כל פרט ופרט, כי מחבל היה יכול לצוץ מכל פינה. אז אי אפשר להוריד את הראש ולא להסתכל, אתה חייב להסתכל ומעבר לפרטים ולנסות לחפש כל תזוזה, כי זה היה שדה קרב, 20 דקות בתוך שדה קרב של רכבים מפוצצים, עשרות מאות רכבים, גופות בכל מקום. 20 דקות של נסיעה. תקשיב, לראות את הוידאוים של המצלמות אבטחה, ולהבין שאנחנו היינו בתוך קופסה לבנה עם 8 חלונות, כאילו... מספיק שהמחבל היה מחליט לירות בקריאה, או לירות קצת יותר נמוך, אנחנו כולנו היינו מקבלים את הכדורים בגוף שלנו. אני במזל חיה, כי גיא פשוט שכב עליי בגופו והגן עליי, וזאת הסיבה היחידה שאני פה. כאילו זה מטורף, זה צריך להבין, שכבנו על הצד, והוא חיסה אותי פשוט, ובגלל זה הוא קיבל במותן את הכדורים,
זה באמת לא מובן מאליו, וזה עוד יותר מחלחל וקורע כשאתה רואה, כשאני רואה אמא שאיבדה את שתי הבנות שלה ואת החתן שלה, אז אתה יכולה להיות אמא שלי. וזה... מה אני אמורה להגיד לה בדיוק? על האלוהים שמר ועל המשפחה שלך לא? זה להמשיך לראות את זה, את הוידאוים הנוספים של מצלמות האבטחה, שצילמו כמה מהם באמת היו שם, כאילו הם עברו לידינו נון סטופ, הלוך ושוב, וניצלנו. זה לא מובן, ואני חושבת שיש סיבה לזה, ואנחנו נעשה, גם אני וגם גיא תמימי דעים, שאנחנו צריכים לעשות משהו. אנחנו נשארנו כאן לא סתם, ונשתדל לעשות מה שאנחנו יכולים כדי לעזור בהסברה, כדי לתת לעולם הזה להבין שהם חרות. שזה באמת זה, שאין דבר כזה שחיים של מישהו אחר שווים יותר ממישהו אחר, ואני לא חושבת שבאמת קיים מישהו במדינת ישראל, או יהודי אחד בעולם, שקם בבוקר, כל מה שהוא עושה, זה מתפלל למוות של ערבים. כאילו אין סיכוי, אני לא יכולה להאמין בזה. וכשההפך בצד השני, מעבר לגדר, הוא כזה, ואנחנו עוד נמצאים במקום שלא מאמינים לנו, או אומרים שאנחנו ה-bad guys, זה מעורר עוד יותר, כאילו אני חושבת שזה לא נותן לטראומה עדיין באמת בכלל לחלחל, כי אתה עוד במצב של כזה דיפנס, של כאילו מה זה לא היה, בואי נספר לך, זה כאילו לעמוד בסיטואציה הזאת מיליון פעם, כי אתה לא יודע מי הבן אדם שעכשיו עובר לידך פה בניו יורק, והוא הרים אתמול דגלים של פלסטין וכתב על השלט שכל היהודים יהיו בפח, כאילו, וקרא להוריד אותנו מהמפה, זה כאילו אבסורד, ברחנו מהמדינה, הבנו שלחיות בחיפה, בזמן שלשמוע שם את הטילים ואת האזעקות, זה לא יועיל לנו. יצאנו, ניסינו לקבל איזשהו שקט ביוון, שבועיים, והבנו שאנחנו חייבים לפעול ולהתחבר לקהילות היהודיות, ולראות איך אנחנו משנים את זה. את התדמית ההזויה הזאת שיש על חמאס. אני, לדעתי, זה כבר לא מלחמה. אני ערכתי ביום הראשון שבכלל לא מדובר בעזה, וזה העבודה של איראן, ולכן חשבתי שכדאי שנצא כמה שיותר מהר. אבל אני חושב שהמלחמה הזאת היא כבר לא בין עמים, אולי כרגע, אבל הכיוון שזה הולך זה מלחמה של טוב ורע, שכל אחד יצטרך להבין מי הוא ומה הוא ואיפה הוא רוצה לחיות. אני מאוד מקווה שזה לא מלחמת העולם שלישית הכי גדולה שידענו. אז מהצד שלכם, מה שראיתם זה, אתם מאמינים שיש בכלל איזה סיכוי לשלום אמיתי עם האנשים האלה? יש איזה אור בקצה המנהרה אחרי כל מה שראיתם וחוויתם? אפשר לעשות משהו, אתם חושבים? אם נפתר, מבחינתי, גיא יגיד את דעתו, אבל מבחינתי אני לא יודעת אם לקרוא לזה שלום. אני לא בקטע של כן שלום, לא שלום, יש לנו כאן אויב משותף, וקוראים לו חמאס. וקוראים לו אייסיס. זה אויב עולמי, זה לא אויב רק שלנו. נכון, כרגע זה האיום המשותף של הפלסטינים ושלנו, של כל תושבי גזה, ושלנו, ושל כל העולם. ואינטרנשיונל, אבל מה אכפת לי שהם יגורו שם? שיגורו בכיף, שיהיה להם בסבבה. אני חושבת שגם הם היו רוצים לחיות שם בסבבה, הם לא יכולים. כי כשמשתמשים להם בבית ובבית חולים בתור משגר טילים, והם מנסים לברוח והורגים אותם בדרך, אותם אלה אז מישהו פה צריך להתעורר ולראות איך מצילים את האנשים האלה. אבל גם אותם אנשים נכנסו בזמן שהיינו במסיבה, אותם אזרחים תמימים נכנסו וחטפו ילדים ואנשים ונשים ואנסו, נכון. ובזזו.
אלה מחבלים, אלה חיים את חיי החמאס. אלה אזרחים בלי תואר של, בלי תעודה של דאעש. שזה הכי גרוע, להיות שמה. ואני חושב שלא יכול להיות שלום. לא יכול להיות שלום עם אנשים שהמטרה שלהם, הסגולה שלהם בחיים, מה שמטעין אותם ומניע אותם ומדרבן אותם, זה הרג. זה הרג ורצח ושליטה, ואנחנו, סוג האנשים שלנו, כל האנשים שאני רואה מסביבי, זה אנשים טובים, אנשים שרוצים לחיות, אנשים שרוצים לאהוב, רוצים לחיות במקום שלב ונעים להם ולמשפחות שלהם ולילדים שלהם ולדורות קדימה, ובחיים לא יכול להיות שלום בין רודף שלום ורודף שנאה. זה לא יכול לקרות. וזה בדיוק לדעתי מה שאנחנו נראה עכשיו בזמן הקרוב, ואני חושב שכל הרוע עוד יצוף, ואז אנחנו נראה את הקסמים שאלוהים עושה. וגם מה שהבנתי זה שהרבה מהעזתים, הם באמת, כל הקיבוצים האלה היו אנשים שהאמינו בשלום, והרבה מהם עבדו אצלהם, הם היו בני בית, ופתחו את הבית, וזה הכי מוזר. למה שתפגעו באנשים שהכי עזרו לכם ונלחמו למענכם? כי אימו על המשפחה שלהם. כי שוב, כי מי שניהל את זה, זה ארגוני טרור, ואנשים שראו בזה שהם יצא להם בנפיט מכל הדבר הזה, מליצור את הכאוס הזה. נבין בטוח במהרה, מהר או מאוחר יותר בעוד כמה שנים, כי בטח יסגרו לנו את הסיבות ויפתחו את זה רק בעוד כמה שנים, אבל בטוח שהיה כאן איזשהו מחדל כלשהו, לא הגיוני בכלל שזה ככה, דווקא בשבת הזאת שחררו את כל החיילים, כולם בחופש, המדינה ברגיל שלה, איזה יופי. ומי הסכים גם לעשות את המסיבה הזאת בגבול עזה, בלי כל כך הרבה, בלי שמירה? בטח שהיה שמירה. המסיבה הייתה מאושרת על ידי כל הגורמים, גם של צה"ל וגם של המשטרה וגם של כל הרשויות. והמסיבה שם וכל השטח שם היה פעיל כבר מיום חמישי, בחמישי הייתה הפקה אחרת. אנשים שהגיעו בחמישי והלכו בשישי, ואז עשו שם התאמות להפקה הבאה, ואנחנו הגענו בשישי בערב, וזה אמור להיות עד שבת בצהריים. וזה נכון שאמרו לא להביא אקדחים למסיבה או דברים כאלה? זה כל מסיבה אתה לא מביא כלי נשק. אף אחד לא מסתובב עם כלי נשק. אנשים מביאים גיפטים וסוכריות ופירות ובגדים צבעוניים, וזה הווייב, זה החלוקה שיש. הכי הרבה שאנשים מביאים זה אולי אולר בשביל לחתוך את הפירות והירקות כשבא להם. אין... אף אחד לא מגיע לשם, שמצד אחד זה מובן, אתה במסיבה, ולמי בישראל, לאיזה וליינים בסבבה שלהם יש להם נשק. וזאת אחת הטעויות הענקיות שקרו פה, זה שאולי, אם באמת היה איזושהי, הבנה לנשק בארץ, כולנו יוצאי צבא, בשביל מה פאקינג עשיתי צבא במשך 3 שנתיים, אם היום, כשיש לי כבר משפחה, ויש לי ילד, אני לא יודעת להגן על עצמי. אני לא יכולה, גם לוקחים לי את הרשות לעשות את זה. עושים את זה תהליך כזה רחוק וחזק ומייגע וקשה ומייגע, ואחרי זה גם אם אני רוצה להשיג נשק, אני צריכה להיות עבריינית בשביל להשיג אחד. כאילו נותנים נשק לכל ילד בן 18, יש לו משינגן ברחוב, ואז בן אדם עם משפחה וילדים, אין לו זכות שיהיה לו... זה בדיוק מה שהחלום שנשבר, דיברת על האנשים בעוטף עזה שאירחו את העירבו ונתנו עבודה ופרנסה לעזתים. מתוך באמת, מתוך הגרעין הזה שאנשים לאנשים הם טובים. האנשים האלה זה בטח לא חיות, חיות לא מתנהגות ככה, זה מוטציה של רוע. אין לנו צ'אנס על ילדים שמגיל 0 עושים להם brainwash, לוקחים אותם מהמשפחות ומאמנים אותם. קורה. אין צ'אנס. קורה כאלה שלא מסכימים עם זה. המשחק שלהם זה רובים וטילים, ועם זה הם משחקים. בגן, מראים להם איך הורגים יהודים, ומלמדים אותם את הדברים האלה. כל כך עצוב. את יודעת, בתור אימא לילד בן 2,
כן, היו לי פעמים בחיים, כשהייתי בצבא, וכשהיו כל מיני מלחמות, ושמעת על הפיגועים, ושמעת על כמה חיילים נהרגים, אני לא חושבת שלמישהו מאיתנו לא יצא מוות לערבים, ושכבר ימחקו אותם, המטרה היא תמיד אותו חמאס, המטרה היא תמיד אותו ארגון, שכל מה שהוא עושה מהיום ועד ערב, זה להוקיע, זה לראות את הילדים האלה, כאילו, את כל הנשמות האלה שאין להם ברירה אחרת. לזה הם נולדים, זה במקום שהוא יחשוב על להיות רופא, ולהיות וטרינר, החלום הכי גדול שלו זה להיות שהיד, ולראות אבא, באמת, שמחזיק תינוקת בת 2 עם סרטים של חמאס, הוא אומר, בטח בשם אללה, תגיד לי את זה, כאילו הזולות הזאת של החיים, הם כאילו נותנים נופח לחיים, איזה משמעות זה למות בתור שהיד, באמת? כאילו, זה כל כך מחליא, זה מחליט שיש אנשים שלא קולטים את זה בבסיס הכי פשוט. הנה בן אדם רע, זה גנב, זה בולי, וזה ילד שהלך לבית ספר, ובסוף אתם חברים של הבולי, אבל הוא יבוא לכם בסוף, אותו בולי. אבל עכשיו שבאתם לאמריקה, כי רציתם קצת גם לנקות את הראש ולהעביר את המסר, ואתם רואים פה פתאום את הגל הגדול הזה של אנטישמיות, מה אתם אומרים? פתאום מהאוניברסיטאות, חבר'ה, עכשיו לא תגידי רק פלסטינאים, או זה אנשים אמריקאים רגילים, בלונדיניות, לבנות, זה. זה בדיוק עכשיו הבחירה, אנשים יצטרכו לבחור באיזה צד הם, אם הם בוחרים בצד של החיים ושל אחווה ואהבה, או בחיים של שנאה ורצח ושליטה, וגם הערבים וגם ערביי ישראל וגם בכלל רוב האנשים בעולם יצטרכו לקבל את ההחלטה. זה ממש כמו גוג ומגוג, זה מה שמדובר, כאילו לפני משיח, זה מה שאומרים, שיהיה מלחמה של הטוב והרע. זה גוג ומגוג. זה בדיוק זה. זה כבר לא אנשים. ורק הטובים בסוף ינצחו, אבל המחיר יהיה כבד. אותם ערביי ישראל שיכולים עכשיו להחליט מה הם עושים, הם מחכים ליום הדין כמו שאולי חינכו את חלקם, או שהם מנצלים את ההזדמנות הזאת כדי להגיד אנחנו רוצים חיים אחרים, אנחנו רוצים חיים טובים, ואנחנו לא משתייכים יותר לסיפורים שהכילו אותנו במשך שנים, ולא משנה איזה דת זאת. זה אהבה, פשוט אהבה כלפי בני אדם, כלפי אנשים. אני יכולה להגיד לך אנטישמיות או לא אנטישמיות, וכן היה כאן מחשבה מה יקרה בניו יורק, אחד אומר לי המצב מחמיר, אחד אומר לי אל תיסי בסאבווי, אל תיסי פה, אל תלכי כאן, אל תדברי בעברית. זה כבר התחיל בואי, כל החיים שלנו אנחנו באל תדברי פה בשפה הזאת, ולהוריד כאילו פרופיל. ואני חושבת אני בכלל לא שמה לב לאנטישמיות, מרוב שכל מה שאנחנו מרגישים פה, זאת אהבה ברמה קיצונית מהקהילה היהודית, התמיכה, אתם לא מבינים, זה וואו, זה כאילו אין מצב שנשארים לבד, זה לא מכירים אותך בכלל, ויש כאן, אנחנו נמצאים במרכז, יש כאן למשפחות זמן בשביל יש מורות שמתנדבות להיות עם הילדים, כדי שההורים טיפה רגע יקבלו איזה ברייק, עוזרים לנו פה עם כל העניין הסוציאלי, ועוזרים לנו עם איפה לגור, וחברים ואנשים שנותנים כאילו, פשוט קחו, הנה כסף, רגע שנייה תנשמו, הגעתם, לא להיות בלחץ, כי אתה יודע, אתה גם באיזשהו מקום של סימן שאלה מתמשך, אנחנו כבר בסימן שאלה מתמשך כבר חודש, של פה אולי טוב לנו, אולי נמשיך. רגע, אבל זה יקר פה, אבל איך נחיה כאן? יש מישהו שיכול להריח אותנו? יש בית, אוקיי, הבית הזה לא ניקו אותו, אבל ניכנס אליו, לא נורא, הוא לא נקי, אבל אנחנו נשאר שם כי יש מיטה ויש ספה, אתה נכנס פתאום לאיזושהי נקודה שלא רק ניצלת, ועכשיו אתה צריך להיות באיזשהו survival mode, אתה באקוור survival mode, כי אתה לא באמת מרגיש איפשהו בטוח, או מה המשימה שלנו עכשיו, ומה אנחנו נעשה בכלל ממחר בבוקר. אתם מרגישים אבל שבגלל שאתם בחיים באמת, יש לכם עכשיו ייעוד חשוב. לגמרי. זה בטוח, no doubt about it, זה כאילו אתם מרגישים את זה בכל בטוח. חלק מהנשמה, כי אחרת... ואנחנו נהיה חזקים, ואנחנו עוברים טיפולים, ואנחנו מטפלות מהיום הראשון, מהשבוע הראשון, קיבלנו מטפלות מדהימות
באמת, זה עוד משהו שהיה פשוט מעבר לרגיל, מבחינתי לפחות, בכמה שהיה מענה, וכמה שבדקו איתי עוד פעם ועוד פעם, שלחו לי עוד פסיכולוגית שרוצה לעזור, ועוד אחת, ועוד זה, ועוד, ואתה אומר, וואו, במי אני בוחר? אני הייתי בסיטואציה שאני צריכה לבחור איזה מטפל ללכת איתו, וזה מדהים, ולא עוזבים אותך באמצע, ובואי 3 טיפולים, והנה עכשיו תוכל להמשיך כמה טיפולים שאת צריכה, וזה ממומן, ואנשים תרמו כסף, ועמותות, אני לא חושבת שאני חוויתי חזקים, אתם כבר חזקים, אני לא מאמינה שאני יושבת איתכם, ואתם מדברים על זה, ואתם בכלל נורמליים, אני לא מאמינה. כן. רק ממה שעכשיו סיפרתם לי, אני אצטרך להקל את זה עוד הרבה זמן, כל השבת וכל אתם ראיתם את כל המוות, את כל הגופות, כל הזוועות, ואתם יושבים פה ומדברים, ועוד מקודם ראית אותי, חיבקת אותי, חייכת, איך את יכולה אפילו עוד לחייך, איך את יכולה לדבר, איך את יכולה ללכת, כאילו כל החיים כבר נראים, החיים כבר לא יראו אותו דבר בחיים, זה משהו חדש ואתם מתפקדים ואתם תעשו דברים גדולים, אני מכירה אותך הרבה זמן ואני יודעת את הכוחות שלך. אנחנו חייבים, אני חושבת שאין לי, האמת אני חושבת שזה מגיע קצת מאיזשהו מקום בפנים שמרגיש של אין לי זכות לא להיות חזקה. כאילו המקום הזה, אין לי את הפריבילגיה. כי יש כאלה שאין להם יותר את האפשרות לבחור אם להיות חזק או חלש או להיכנס לדיכאון. ואם אני יכולה לבחור לא להיכנס לדיכאון ולא לשבת בתוך זה כל היום, ולנשום את זה עוד פעם ועוד פעם, ואתת לנסות, נכון, אני לא מבלה, ואני לא יוצאת למסיבות, ואני לא עכשיו בניו יורק, בואו נלך לראות את הטיים סקוואר, ממש פחות מעניין אותי עכשיו, יותר חשוב המשפחתיות, וזה משהו שקרה פה בניו יורק, וגם הפתיע אותי מאוד, זה הפעם האחרונה שהייתי פה לפני 4 שנים, ואנשים כאילו באמת, מכל קצוות ארצות הברית, רוצים לסדר לנו, לארגן לנו, לתת לנו, כולם עוד זוכרים אותי, בטח, מה זאת אומרת, וונדר ריטה, זה, וואי, תקשיבו, זה, כל כך חששתי להגיע לפה, כי כל יום, לחיות פה, לנשום פה נשימה בניו יורק, אתה $50 לא הספקת בכלל לנשום, רגע, אתה מתחיל את היום ככה, וזה, לראות לכמה אנשים רוצים לארח אותנו, ולחבק אותנו, ולאהוב אותנו, זה מחזק ממש. ממש. עונה לבטריה מסתיימת. כן, ועוד, את בחרת את השם הזה, איכשהו זה הגיע אלייך, וונדר ריטה. היא תמיד הייתה ככה, וונדר ריטה. ובאמת את כמו וונדר וומן. תגידי, אתם בקשר עם האנשים שהיו איתכם בתוך הקונטיינר הזה? כן, יש לנו קבוצה, שורדי תא הכרטיסים. וואו. וזה כמה אנשים? 4? כמה הייתם שם? 6. שהיה עוד איזה קטע הזוי, שבזמן בעצם שאנחנו יושבים בתוך הקונטיינר, כל אחד שלח תמונות למשפחה שלו, מה שהצליח לצלם, אתה יודע, בזווית הכי נמוכה, ומסתבר שבן דוד שלי קיבל אותנו, תמונה שלנו, שאני יושבת ומחזיקה לגיא את הפצע, מהחבר הכי טוב שלו, שמסתבר היה איתנו בקונטיינר. בזמן שאנחנו יושבים, ידענו את זה רק הרבה שעות אחר כך, כי לא דיברנו שם, לא העברנו מילים, אבל הקרבה הזאת, אני חושבת החיבור שלנו, של מי שהיינו, 6 שהיינו, גם יש סיבה לקשר בינינו, ואנחנו לא יודעים מה יוליד העתיד, אבל נקווה שנחזור למדינה שלנו כמה שיותר מהר, ואנחנו ממש מתגעגעים הביתה. אנחנו יכולים לדמיין כאילו, כמו באיזה הארי פוטר כזה, ששמו לנו על הקונטיינר איזה בד קסמים שקוף כזה. זאת התחושה שהייתה שם. ממש הגנה חיצונית כזאת, סוריאליסטי. מובהקת. מובהקת. לא, it doesn't make sense. זה דבר גדול באמצע, כמו שאתה אומר, מלא חלונות, כמו משהו. ולבן, אתה אומר, כאילו, זה המקום הראשון, הם בדקו עם אנשים בתא קטן של שירותים, הם בדקו עם אנשים מתחבאים בפח. בתוך האסלות בדקו כן. שם. והיה שם עוד קונטיינר גם שהשני. זה הקונטיינר הראשון שפרקו אותו. זה הראשון, שם היינו בהתחלה, וערכת שזה... ועברתם לשני. עברנו לשני. לא היינו בקונטיינר אחר. אנחנו רק היינו לידו, כן, ליד החפ"ק, איפה שהגיעו, והייתה בחורה שצילמה מתוך הקונטיינר הזה עם השקיות זבל, וזה קונטיינר רק היא שרדה נראה לי.
גם זה לא מובן. קונטיינר של זבל. כאילו שתבינו שהם הלכו לקונטיינר של זבל לוודא. בדקו הכל. תודה רבה לך. תודה. וואו, תודה. זה האמת. אנחנו כבר לא נשען הלילה, כן. לא ישנו כבר כמה לילות, אבל... אתם תשנו, ואנחנו חזקים, אבל זה נס, ומזל, זה נס. ונס משמיים, ממש. אני חושבת שבן גוריון אמר פעם, כאילו, הוא אמר, בקשר כשזה מגיע ליהודים וישראל, מי שלא מאמין בניסים הוא לא ריאליסט. אתה יודע? משהו כזה. זה, אתם נס חי. ממש ככה. זה...